תפסה את ג'סטין והיא החברה שלו ואני רציתי להיות חברה שלו. מהפוף? בסדר. יותר מהר? יותר מהר? בסדר, מה קרה? שבי. אוקיי, והיום תוכנית מדליקה! פינה ראשונה, מצעד השירים של כל מי שאנחנו אוהבים, לא רק ג'סטין ביבר. טוב, בסדר. אוקיי. ופינה שנייה, אנחנו נתקשר למעריצה כמו בכל תוכנית. והפינה שלישית, הפתעה. זה אנחנו לא מגולות, זה רק בסוף התוכנית. נכון. אוקיי. בואו נתחיל! פינה ראשונה, נויה, מה השירים? טוב, השירים הם ככה. ג'סטין ביבר, one time. I love you, ג'סטין! ליידי גגה, born this way. מתה השיר הזה? ברונו מרס, זה לייזי סונג. זה מגניב! 5, סינה גומז, ראונד ראונד. הורדתם לי את החיוך. למה היא במצעד השירים? מי חשב על זה? מאיה, בוא נמשיך. זה לא שיר יפה בכלל. אתם לא מבינים! אוקיי, בואי נעבור לפינה השנייה. בסדר. ואתם תצביעו באתר לשיר הכי יפה. פינה שנייה, בואו נתקשר למעריצה. תודה. שלום, אפשר את מורן? מי רוצה? מאיה. שנייה. מורן, טלפון! מאיה! הלו? מורן? מה? מדברות מאיה ונויה, את יודעת, אנחנו מתוכנית המעריצים של ג'סטין ביבר! טוב מורן, אם תעני נכון על 3 השאלות שאני הולכת להקריא לך עכשיו, את תזכי בפרס שווה מאוד, נכון נויה? בטח. את מוכנה מורן? מה? את מוכנה? טוב, שאלה ראשונה, האם ג'סטין פעם לקח סיורים פרטיים לנגינה ולריקוד? יכולה לעשות במה שאת רוצה, באמא, באבא, במחשב, בהכל. כן או לא? דקה, מה השאלה? האם ג'סטין ביבר פעם לקח סיורים פרטיים למוזיקה, למה שהוא מנגן בו ולריקוד? לא. שאלה שנייה, האם ג'סטין מפחד ממדרגות נאות? כן או לא? מה עם ג'סטין? מפחד ממדרגות נאות. לא. אופסי. מורן, מה? זה נכון, הוא כן מפחד, מצטערת מאוד. מה? אוקיי, 3. מהי הכוכבת האהובה על ג'סטין? מה הכוכבת האהובה? דקה. עמית! מי הכוכבת האהובה על ג'סטין?
רוצה רמז? כן. היא מתחילה בבית. ביון? מה? בי? היא מתחילה בבית. מורן, את רוצה עוד רמז? כן. היא זמרת מפורסמת. סלינה גומז? היא מתחילה מורן, התשובה הייתה ביונסה. סלינה גומז זו חברה שלו. את תזכי בפרס על שאלה אחת שענית נכון. טוב, ביי מורן, תודה רבה. ביי. וזו הייתה מורן, כל הכבוד מורן. אז מה שזו שאלה אחת, אבל את עדיין מעריצה מאוד מאוד. עכשיו בואו נעבור לחלק שאני הכי אוהבת. ההפתעה. כאילו זאת אומרת ההפתעה. אוקיי. יש פה ביצים. אנחנו... נטליו. אוקיי. אנחנו הולכות לרסק את הביצים האלה. וזה כל מי ששונא את ג'סטין, הוא הולך לקבל בכתו בפרצוף עם הביצים האלה. מוכנות? 3, 4, ו... למה זה לא נסבל? תביאי גם לנסות. אמא, זה לא נסבל! מה זה הביצה הזאת? נו, זה לא נסבל! רגע, אני זורקת על הדשא, די! מאיה ונויה, יש לנו עוד הפתעה בשבילכם. זהו. אוקיי, זו הייתה תוכנית מלאה בהפתעות. מי רוצה שאני אגע בו עם ביצה בידיים? לא. טוב, תודה רבה חברים, ואל תשכחו להיכנס לאתר שלנו. להצביע, הוא לא הספיק.